ואני אישית חשבתי שיש מקום לשיתוף פעולה עם האום. יחד עם זאת, לא הייתי בקבינט, אני לא בטוח שאני מכיר את כל החומרים שעמדו בפני השרים שהחליטו. אמרת את ראש הממשלה שיש לשתף פעולה עם הדוח? אמרתי למי שצריך, בואו נשאיר את זה כך, אני לא מוסר על שיחותי עם ראש הממשלה, אלא אם זה בהסכמה איתו. בכל אופן, זה צריך להיבחן פעם הבאה, עוד פעם, ובצורה, הייתי אומר, עמוקה, מעמיקה.